שלחו אותי ואת אחותי ללמוד פסנתר. אחותי הייתה בת 6, אני הייתי בן 4, משהו כזה. ואחרי חודשיים המורה באה לאמא שלי ואמרה, תעזבי את הילדה, תשקיעי בילד. החיבור למוזיקה המזרחית מגיע מהבית. אני לא יכול להגיד שזה היה בית שידע אומנות, הכיר אומנות. זה נשמע מוזר, אמא שלי יוצאת רומניה, אבא שלי הונגרי, אבל זה היתרון בלגדול בשנות ה-80 באשקלון. כור ההיתוך הוא מאוד מאוד הדוק. הזמר האהוב על ההורים שלי היה שימי תבורי, חיים משה ובועז שרבי. זה היה ההיילייט של ההורים שלי. אז אני אומנם רומני-הונגרי ולבן פנים, אבל המוזיקה ששלטה בבית דווקא לא הייתה חווה אלברשטיין. והשיר הראשון שכתבתי, שאני זוכר אותו במלואו עד היום, לחן ומילים, זה בגיל 13. בגיל 16 שלחתי שיר לזמרת בשם שרון חזיז. היא הייתה בשיא תהילתה. לא האמנתי שזה יקרה, אבל פשוט הגיע לי מכתב בדואר, ופה אמרו שמאוד התלהבו מהשיר ומבקשים לפגוש אותי. אז נער בן 16 מאשקלון, שזמרת השנה מבקשת לפגוש אותו, זה היה מבחינתי אור ירוק לכל התחושות שאכן יש פה משהו שהוא גדול ממני ואני באמת טוב בו. אני לא תל אביבי, לא למדתי בבית ספר למוזיקה, אין לי קשרים בתחום, זה פשוט הגיע מהשמיים. ההורים שלי התחילו לפחד, כי הם לא רצו שאני אהיה מוזיקאי, מבחינתם זה לא מקצוע, וניסו ככה לאט לאט לנסות להוריד אותי מזה, אבל לא כל כך הלך להם. הייתי בבחינות ללהקה צבאית, ואני מודה לקדוש ברוך הוא שלא התקבלתי. אני נהניתי מהשירות הצבאי שלי, אני חושב שיש מעט מאוד אנשים שהיו מוכנים לחזור עליו שוב. אחרי שסיימתי את השירות הצבאי, בחרתי ללמוד אדריכלות בטכניון, בגלל החיבור בין החלק המתמטי לחלק האמנותי. למדתי בטכניון 5 שנים, וזה לימודים, אני תמיד אומר, הטכניון נתן לי משקפיים. זה תואר שגורם לך להסתכל על העולם בו אתה חי אחרת. במקביל, המשכתי עם כתיבת השירים. בוא נצא החוצה, סרוק לי את הכדור ולקראת הערב נקרא איזה סיפור, אל תגיד אחרי זה, כי הזמן לא... תמיד זה היה כמעט עם כאלה, כמעט זה קרה, כמעט זה קרה. זה מאוד מתיש. עשיתי חוזה עם הקדוש ברוך הוא, אמרתי לו הקדוש ברוך הוא, אם עד גיל 30 אין לי להיט ברדיו, אני עוזב את זה. ובגיל 29 היה לי שיר מקום ראשון בשני מצעדי פזמונים ברדיו, גם ברשת ג' וגם בגלגלצ. וקיבלתי את התשובה שלי. אחד היתרונות בלהיות, תודה לאל, ברוך כישרונות, זה כאשר אתה נמצא בסביבת אדריכלים, כי הם כולם אדריכלים, אז הפיקנטריה זה העובדה שאתה כותב ומלחין. וכשאתה נמצא בסביבה של מוזיקאים, כולם מוזיקאים, אז ההתלהבות היא מזה שאתה ארכיטקט ועושה בניינים שכולם מכירים. אז השילוב הזה הוא בעיניי ברכה גדולה. צחוק הגורל, את הפרנסה הגדולה באמת, הגיעה דווקא מהמוזיקה, כי היא מגיעה בפולסים. איך הגעתי עד לזה, כבר לא חושש ומהסס. להיט הוא חודשיים ונעלם, אבל בחודשיים האלה יש חגיגה. רק מתגעגע. אני לא אשכח את היום שבפעם הראשונה שמעתי שיר שלי ברדיו, הייתי באוטובוס בדרך למילואים, ושמעתי גלגלצ באוזניות. ופתאום אומרים את השם שלי, ואני פשוט הייתי, אני אחר לספר על זה ואני מתרגש. ממשיך במרדף, עד שיתפזר הנופל, ועד אשר יראו אותי נופל על ברכיי. השיר ממשיך במרדף, מוזר לומר, הוא אינטרפרטציה, כל אחד לוקח את זה לאיזה כיוון שלו. מדובר בעצם על תהליך של יציאה מחושך לאור. זה יכול להיות, מבחינתי זה היה תהליך של יציאה מהארון. לאחרים זה יכול להיות תהליך של חזרה בתשובה, חזרה בשאלה. כל אחד, זה גם חוזקו של השיר, כל אחד לוקח את זה לכיוון שלו.
תהליך היציאה מהארון שלי, אני חושב שהוא די סטנדרטי. כששואלים אותי מתי יצאת מהארון, אני שואל באיזה מחמש הפעמים שיצאתי מהארון. כי לוקח זמן להורים לעכל את זה, אתה אומר שאתה גיי, ואחרי חודשיים אמא מתקשרת ושואלת אם אני מביא איזה חברה לארוחת החג. אבא קיבל את זה באופן, נקרא לזה, יחסית קר. זאת אומרת, זו עובדה מוגמרת וצריך להתמודד איתה, איש בדרכו. אצל אמא זה היה יותר קשה, בעיקר במה יגידו אחרים. זאת אומרת, איזה בושה זה, איך עשית לנו את זה, איך אני אסתובב בעיר. בסדר. אני יכול להגיד שהנקודה בה התפרסמו שירים שלי הייתה נקודת מפנה משמעותית. מאותו הערב זה כבר הפסיק להיות אישיו. יש לי זוגיות של 6 שנים כרגע, והחלטנו שאנחנו רוצים להקים משפחה, וכעת אנחנו בתהליך כבר בעיצומו, ובעזרת השם אני מאוד מקווה שילדים יגיעו בשנתיים הקרובות. אני יום אחד יושב במשרד, משרד האדריכלות שלי, מתקשר אליי חבר ואומר, תקשיב, באתר וואלה עלתה כתבה שאייל גולן מחפש כותב ומלחין אנונימי לשיר שנמצא אצלו ביד. אני נכנס לכתבה, אני מסתכל על השיר ואני אומר, זה שיר שלי? אז גם עשו איזה כתבה בוואלה, כתבת המשך באתר שלהם, וגם פנו אליי מערוץ 2, ובאו לצלם אותי במשרד האדריכלים שלי על כל הסיפור, על אותו השיר, ואיך בכלל אייל גולן הגיע לזה שאני הכותב והמלחין. השיר הזה חיכה 1.5 שנה. 1.5 שנה לא הבנתי מה קורה איתו. ואחרי 1.5 שנה, שוב, אני באותו המשרד, עובד ביום רגיל, מקבל טלפון מהמנהלת של אייל גולן, ואומרת, אביעד, שלום, שלום. אתה זוכר את השיר ההוא? היום בערב יש תוכנית של כוכב נולד שכולה מוקדשת לאייל גולן, ואייל גולן הולך לבצע את השיר הזה בפעם הראשונה בלייב. זה כבר כמה חודשים, אני עובר ימים קשים, בחיפוש אחר ריגושים שרק יקהו כאב. ומסתבר יש אנשים כמוני גם הם חלשים, טיפשים יצאו מרוששים מכל שמחה בלב. ואני הייתי אצל ההורים באותו הערב, ומאותו הרגע הטלפון בבית לא הפסיק לצלצל עד 2 בלילה. אמא שלי מתייפחת, זה היה סנסציה. כמובן באשקלון, אני לא צריך לספר לכם שכל העיר ידעה על זה תוך דקה. מישהו מתרגש משיר שלך, זה תחושה מדהימה, ואתה מאוד מאוד שמח. אני ישבתי בקיסריה בהופעה של אייל גולן. אני שוב מתרגש קצת. רגע. טוב. הפער הזה שאתה יושב בבית, אתה כותב שיר על הפסנתר בחדר ספון, ואחרי 1.5 שנה, 2, אתה נמצא עם 5,000 איש, שכולם יודעים כל מילה שיצאה לך מהיד. זה מאוד מרגש, מאוד מרגש, כן. מאוד מטלטל. כן, אני גם הכותב של המילים וגם הלחן. ברוב המקרים הם, כמו שאמרתי, נוחתים עליי כחבילה אחת. אחת זה צריך לסדר את זה קצת ולהוסיף אולי שורה או 2 כדי להרחיב את הרעיון, אבל הגרעין של השיר מגיע בשניות. אתה פשוט מקבל את זה, רץ לפסנתר. אני עובד בתור ארכיטקט, אני לא יכול להתעסק בזה, אני פשוט רץ לשירותים, זה נשמע לא כל כך רומנטי. רץ לשירותים, מקליט לתוך הטלפון הנייד את השיר שנפל לך על הראש, וחוזר לעמדה שלי לעבוד. אני בעצם סוג של כלי של הקדוש ברוך הוא, עוד פעם, כל אחד ייקח את זה לאיזה כיוון, והשירים יוצאים לך. הטובים ביותר הם מעט מלנכוליים, בהחלט עם תחושת החמצה, החמצות של הגשמה עצמית. אני חושב ששם החוזקה שלי בתור כותב, בהחלט. רוב השירים שאתה כותב לא מתפרסמים. אני יכול להגיד שכרגע יש לי מעל 130 שירים שכתבתי והלחנתי, ויש ביניהם ידועים אולי 6. אז מוזיקת פופ תמיד הייתה נחלתו של הציבור הגאה. אהבה לפופ, שמחת החיים והחיוך מודגשים יותר בקהילה הלהט"בית, כי צריך לשמוח את החיים כמה שיותר, בעיקר כשאתה, נאמר לזה, סוג של מיעוט. מה אני עושה עם האהבה שלי לפופ?
קודם כל התחלתי עכשיו לאחרונה ערבי שירה בציבור פה ברמת גן. כל האירוע הזה בעצם התחיל מהעובדה שעברתי בפעם הראשונה בחיים שלי אירוע הומופובי. דווקא במרכז רמת גן ודווקא בבניין שבו אני גר, חי ובחרתי לחיות. ברמת גן שהיא שכנה צמודה, פסיעה מתל אביב, אין שום פעילות להט"בית. זה קצת מוזר. אז הרמתי את הכפפה ואמרתי עושים מעשה והתחלתי להריץ את הרעיון הזה. When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees, I wanna take